שלום לכולם, ברוכים הבאים לקמפוס הווירטואלי של 929. אנחנו מאוד מתרגשים לארח היום את הרב בני לאו בשיחה עם האלוף אמיר אשל. המיקרופונים של כולם סגורים כרגע כדי שנוכל לשמוע אותם בצורה טובה. ואם מישהו רוצה יכול לכתוב בצ'אט את הערותיו. הרב בני, חיים, תודה. אני מסתכל על השעון כי אני יודע שיש שעת הזנקה, אז אסור לי לפספס אותה. אני מקווה שאמיר נמצא פה. אמיר, אתה יכול לפתוח את המיקרופון שלך? אני שומע אתכם ורואה ונרגש להיות. אז אמיר, אני גם כן מאוד מתרגש, אנחנו פותחים ביחד עכשיו את, בעצם את השבוע הזה של, פעם זה היה יום הזיכרון לשואה, אנחנו לאט לאט עשינו לו מתיחה והוא הופך להיות סוג של שבוע, מהרגע שיוצאים מפסח נכנסים אל ימים שיש להם איזו דריכות בשנה רגילה, גם בלי קורונה ובלי כל ההצעות האחרות, שבוע שאני קורא לו מלא הוד של קוממיות, המעבר מפסח לעצמאות, עם שתי פעימות בדרך של יום זיכרון לשואה ויום זיכרון לחיילי צה"ל, זה מין יצירה הרמטית שאף אחד, אני חושב, לא סרטט אותה מראש, היא נוצרה בקצב החיים ככה, ואולי אני אפתח כבר ככה את השיחה שלנו, אל ההתחלה, אל היצירה הזאת, אל הדופק חיים שלנו כאן בארץ. אתה קצת יותר מבוגר ממני, לא המון, הזקן שלך יותר לבן. ואני רוצה לנסות להחזיר את שנינו לנקודת ראשית. אתה יודע, יום הזיכרון לשואה נקבע רק ממש בשנות ה-50 המאוחרות, בעצם סביב הקביעה של תאריך מרד גטו ורשה. התאריך הזה הוא בעצם מבטא הרבה יותר את הלוחמה ואת העמידה על החיים שלנו מאשר על ההליכה למוות שלנו. יש סיפור ילדות שלי, ואז אני מיד מעביר את זה אליך, אמיר, כי אני רוצה קודם כל לצלול לילדות. שאלתי את אח שלי, יש לי אח שגדול ממני בשנתיים, שאלתי אותו, תגיד, מה הזיכרון הראשון שאתה סוחב מהסיפור הזה שנקרא שואה? כי בבית בוודאי לא דיברנו על זה, למרות שאבא היה שם כל כך עמוק, ואני בטח אגיד על זה משהו בהמשך. אז הוא זוכר שני דברים, הוא זוכר א', תערוכה בבית ספר יסודי, משהו כמו כשהוא היה בכיתה ג' או ד', שזה אומר לפני מלחמת ששת הימים, הוא זוכר תערוכה בבית ספר יבנה ברמת גן, שהתערוכה הייתה בלי שום פילטרים. ממש ראו תמונות של הבורות, וראו תמונות של גביעות, וראו תמונות שואה, בלי שום מסננים. זאת חוויה הראשונה שלו. שאלתי אותו אם הוא זיהה קשר בין התמונות האלה לבין אבא שלנו, והוא אומר, בטח, ברור שכן. ואני לא זכרתי את זה ככה. ואז אני ככה חוויתי איתו חוויה, שכשהיינו בגילאים האלה, אני מדבר על זה שהוא היה כיתה, נאמר בית ג', אז אני הייתי בגן א', שנתיים אחריו, ובאותה תקופה, כשלמדו בכלל היסטוריה, או למדו את, אני יודע מה, לא למדו היסטוריה, למדו מולדת, נכון? איך קראו לזה? קראו לזה כל מיני שמות, אבל בטח לא היסטוריה. אז את התקופה הזאת של השואה, אני מדבר איתך על אמצע שנות ה-60, או אמצע לפני ששת הימים עוד, אז לשואה היו שני פרקים בספרי הלימוד שלנו, בבית ספר היסודי. היה פרק אחד שקראו לזה כצון לטבח, והפרק השני קראו לו מורדים ומתכונדה ופרטיזנים או משהו כזה. זאת אומרת, יש שני פרקים שווים בגודל שלהם, אחד מתאר את הצון לטבח, שזה לא אנחנו, זה הם. אנחנו ישראלים, אנחנו לא צון לטבח. אז היה פרק אחד עליהם, הם זה שם, הם זה הצון, ופרק שני זה אנחנו, הישראלים, הלוחמים,
האנשים הראויים, נכון? זה כמו להגיד ראוי ולא ראוי. אני ממש זוכר את עצמי, אח שלי פחות זכר את זה, אבל אני זוכר איך שאנחנו החלטנו לספר שאבא היה פרטיזן. עכשיו, לא ידענו כלום על אבא, לא ידענו כלום. אבא היה בגטו, ואבא היה במחנה אחד, ואבא היה במחנה שני, ואבא היה בצעדת מוות. אבא היה בסוף מוזלמן, אבא קיבל תעודת פטירה מהגרמנים. הגרמנים רשמו את אבא בתור מת. אבא לא מרד, אבא לא מרד. אבל בתור ילד לא יכולתי לשאת את החרפה הזאת שאבא היה שם בפרק הלא נכון של הספר. אז אני לפחות זוכר שהייתי צריך לספר שאבא היה פרטיזן, אחרת אבא היה לא ראוי. זאת החוויה שאותה אני ככה סוחב מהשנים מהם, ואמיר, אני משגר את זה ישר אליך, איפה זה פוגש אותך חוויית ילדות? זה דומה, אני אמשיך מהנקודה שאתה סיימת. בבית לא דיברו על השואה, בניגוד לכל הפרסומים שהיו עוד אותי ומשפחתי, אמא שלי לא ניצולה השואה, רוב משפחתה נספתה על ידי אייזנגרופן ב' בכפר קטן, ליד העיירה דוקשיץ, וירו בהם בבורות. אבל הסבא והסבתא שלי היו ציונים ועלו ב-1926 בעלייה רביעית. ולכן לא היה שום קשר ישיר לשואה, ובבית לא דיברו על שואה. אבל אני מניח, ויש לי זיכרונות עמומים בבית ספר, אז כן, את הגבורה אני זוכר שדיברו עליה, וגם כצול לטבח, אבל הזיכרון הכי משמעותי שאני, הוא חרוט, צרוב, זה מהבית שגדלתי בו, מהבית דירות שגדלתי בו ברמת גן, היו בו 12 דיירים, ורובם היו ניצולי שואה. עכשיו, אני ידעתי שהם ניצולי שואה, אוקיי, זה לא מספיק. הזיכרון הוא מאוד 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 חזק וחרוט, שעיקרו זה אנחנו, לא כמוהם. ומה זה בא לידי ביטוי? אז נכון, אנחנו היינו הצברים השזופים וכו' וכו' וכו', שהתרוצצו בחוץ כל היום. אבל חלק מההתנהלות של השכנים אל מול הילדים שלהם הייתה קונטרסטית לחלוטין לדרך שבה אנחנו גדלנו. אוכל זה אוכל ומאכילים בכוח כמעט כמו פיתום אווזים ורצים עם זה לרחוב. פשוט הסתכלנו על זה בתימהון. בבית חטפנו, אכלנו וכו'. אבל פה היה משהו אובססיבי. ומצד שני, היו כאלה שהיו שקטים לחלוטין, כאילו לא, הם נוכחים נפקדים. ובתור ילד צעיר, זה לא הוויה ישראלית בכלל. וכמובן שיש את הזיכרון של השכנה מלמעלה עם המספר על היד, ולא היו שם סיפורים, הזיכרון הוא קשור להתנהגות של הנפשות הפועלות, והיא הייתה כמו שחור ולבן ביחס אלינו. ואנחנו ככה גם, אנחנו זה לא הם. גם בכיתה, חברים שלך לכיתה, הם היו הם או היו אנחנו? כאילו, המבנה של כיתה, סתם כיתה. היו בהם... איזה בית ספר היית? אני הייתי גם ברמת גן, בבית ספר שנקרא שילו. זה לא בית ספר דתי, זה בראשי תיבות, שנת יובל להסתדרות המורים. פעם קראו ככה בבית. היום, אנחנו שיחקנו לכם בנבחרת, היה משחק של ליגת ילדי רמת גן, אני הייתי ביבנה. אנחנו בדרך כלל ניצחנו את שילו, אבל תמשיך. אני זוכר שלא ספרנו אתכם, אבל בואו נמשיך. אז בכיתה, אני אגיד את זה ככה. היו תלמידים שהוריהם היו ניצולי שואה. היו, בכיתה שלי, מעט, אבל היו כאלה. וגם בבית שלהם, לא בהתנהגות של הילדים, אבל בהתנהגות של ההורים, זה מאוד מאוד דמה למה שתיארתי מקודם. אבל הם היו המיעוט. זה לא היה רוב, הרוב היה כמונו, אחר. ולכן, הייתי אומר שזה
נולדנו או התחנכנו וגדלנו על איזה נגטיב, היה לנו נגטיב מול העיניים. והנגטיב הזה, אף אחד לא אמר, אל תהיו כאלה. זה, לא היה דבר כזה. אבל אנחנו אמרנו לעצמנו, אנחנו ממש לא כאלה. ואני אפילו לא יכול להגיד שבמידה מסוימת, לא אמרנו את זה, אבל בזנו להם, כי זה נראה לנו פשוט לא מתאים להוויה. לא הבנו, היינו צעירים. אתה יודע שזה מדהים אותי, כי אני, אתה יודע, מהשכבות, עוד מעט נדבר ככה, נעבור עשורים ביחד, אבל העשור הזה כל כך זכור לי בתור ההם ואנחנו, שאותי מהמם אבא שלי, שהיה לכאורה מההם, אבל משהו בתוכו לא נתן לו, הוא החליט כנראה בגיל, הוא הגיע לארץ בגיל 19. עכשיו הוא הגיע באמת באור שיניו, אבל בגיל מאוד מאוד צעיר הוא החליט שהוא יהיה אנחנו ולא הם. ואני ממש זוכר את זה, זוכר את אני לא אגיד הכחשת שואה, כי זה נשמע זוועה, להגיד שהבית שלי היה בהכחשת שואה, זה אי אפשר לדבר ככה, אבל זה לא קיים, זה נושא שלא מדברים, לא קיים. יש מלא סימנים שאתה חווה בבית של ניצול שואה או של שורד, אבא אף פעם לא היה ניצול שואה, אבא היה שורד שואה. הנושא של אוכל, שלא זורקים פרוסת לחם, זה, אתה גדל עם זה, אתה נושם את זה, אתה בכלל, זה לא שאלה. אבל סימני חולשה, זה לא שייך אלינו הביתה, זה דבר מאוד מאוד עמוק שאתה לא חלש, למשל, גרנו ברמת גן, בשכונת הלל, ליד, אם אתה זוכר שם, ליד בית ספר הלל ברמת ביבנה. מגן דוד. מגן דוד על הבית שלי, והיה לנו כלב. עכשיו תחשוב, בית דתי עם כלב, זה נשמע כמו אוקסימירון. זאת אומרת, מעבר לכביש, זה בני ברק. הרעיון הזה שיש לנו כלב, אני לא זוכר את עצמי מגיל הריסה, עד שהתגייסתי, או עד אמצע הצבא שהכלב ואחד הכלבים נעלם, אני לא זוכר את עצמי בכלל באיזשהו מקום בלי כלב. והרעיון הזה שאבא מחזיק כלב, אתה מבין? הוא אומר, אני מהצד הנכון, אני לא מההם אנחנו, אני מהאנחנו, אני מהחזקים. זה, ככה גדלתי. ושנים לוקח לך להבין את מה שהוא עבר, כי הוא לא שיתף, כי הוא לא סיפר. בוא נדלג, אני אומר, שנות ה-60 יכולות להשקיע אותנו בשיחה לא נעימה, אני אומר בכנות, שיחה לא נעימה, על מה, למשל, מה עשינו למורים שהיה להם מספר ביד, וכל מיני דברים כאלה. אני עובר משנות ה-60 לשנות ה-70. בסדר, שנות ה-70 פוגש אותך סוף תיכון, נכון? תיכון או עד אמצע שנות ה-70, ואז ישר צבא. ואני רוצה בעצם להכניס אותך לרגע שאתה אומר, אני פתאום מישיר מבט אל מה שמקודם היה הם ושם, ולא אנחנו ולא כאן, האם יש איזה רגע שאתה אומר, זה נוכח, זה נמצא לא שם אלא כאן, וזה לא הם אלא אנחנו, האם יש איזה רגע כזה שאתה יכול לסמן אותו בביוגרפיה שלך, אמיר? אני חושב שקודם כל זה תהליך, ואני, משהו הביא אותי להתעניין מאוד לעומק במלחמת העולם השנייה, ולאו דווקא תחת הכותרת שואה, אבל כמובן שזה מתחבר מאוד. ומה זה אומר להתעניין? זה קראתי המון, ולאט לאט השואה היא פשוט משכה אותי פנימה. זה תהליך שאני יכול לסמן אותו, ואין לו נקודות ציון דרך. יש נקודה אחת שהיא, אפשר להגיד, מעולם של פונקציות, שהיא פונקציית מדרגה. זה לא התפתחות ליניארית, ולמדתי קצת יותר, והבנתי קצת יותר, ודברתי יותר, אלא יש נקודה אחת בזמן שהיא טלטלה. היא ממש טלטלה, וזה קורה ב-1987, אני זוכר אפילו את החודש, כן, זה היה באפריל, והיינו בגרמניה, משלחת של שישה טייסים,
שאני הייתי סרן צעיר, מפקדן, ויצאנו לאימון, אימון בצנטריפוגה, זה אימון פיזיולוגי, שמכין תעסק רב לעמוד בעומסים גדולים, ואותה נקודה סינגולרית קרתה בעת הבדיקות הרפואיות לפני האימון, כי האימון הוא מסוכן, ונבדחנו על ידי אח גרמני, לבוש חלוק לבן, דובר גרמנית, הצמיד לכל אחד מאיתנו בנפרד, כל אחד נכנס בנפרד, אלקטרודות לגוף. שם, אם יש נקודה שאני יכול להגיד שזו הייתה, הייתה טלטלה, סתיר, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, זה היה שם, כי בעצם זה לקח שניות מהרגע שנכנסתי אליו, שכל, מה זה כל? תמונה אחת בשואה שלא ראית אותה מעולם, לצורך העניין מנגלה, הוא ניצב לך מול העיניים. פשוט באופן ישיר, בלי שום מחיצות ובלי שום תיווכים. וכן, אז הוא הצמיד לי את האלקטרודות, הראש שלי לא היה שם בכלל. במקום אחר, וזאת הנקודה. ששם אני, מה שנקרא, עם כל הידע שהיה לי וההתעניינות, שם זה פתאום הפך ממשהו שיש בו רגש, אני לא אגיד שלא, אבל בו הרבה מאוד שכל ומחשבה ואנליטיקה, פתאום למשהו שאתה לא שולט בו. הוא משתלט עליך, הוא שם, והוא נוכח, והוא שואל לך שאלות קשות, הוא קורא אותך מבפנים. 1987, מערב גרמניה, זיכרונה לברכה. אז עוד מעט אני אחזור אליך, אל הרגע הזה והלאה, אליך גם בחיל האוויר, וגם אנחנו, אתה יודע, אנחנו באיזשהו build-up עם ההמראה הזאת לקראת המטס הגדול, אבל אני רוצה לגלגל את הסרט אחורה טיפה, ואני שואל את עצמי את אותה שאלה של הרגע הזה, כי אני גדלתי, אני אומר, אני לא רוצה להגיד, אני לא רוצה להגיד מכחיש, אבל כתבה לי מישהי בשם ראיה בתוך הצ'אט פה בצד, היא מציעה לי את הביטוי הדחקת שואה, וזה ביטוי מצוין. אני חושב שהייתי מודחק שואה בצורה הרמטית, מאוד מאוד, כל הילדות שלי, כל ההליכה לתנועת הנוער, והישראליות המאוד אינטנסיבית, הכל היה מאוד שם. ואז קרה לי בכיתה יוד, כיתה יוד זה ילד אמצע שנות ה-70, ובמושגים של אז, לא משנה למה, אני הייתי מאוד מנוכר לאורח החיים הדתי, למדתי בישיבה עם פנימייה, בישיבה מאוד אינטנסיבית, מאוד אליטיסטית, בירושלים, בתנאי פנימייה, הורים היו ברמת גן, ומצאתי את עצמי בחופש הגדול שבין יוד ליוד א', ומצאתי את עצמי כבר לא, מה שנקרא, כבר לא במועדון, בתודעה הפנימית שלי. ואז הלכתי, הייתי מדריך בבני עקיבא, הלכתי לקומונרית בבני עקיבא, אז קראו נעמה זלקין, היום נעמה עציון, ניגשתי אליה, היא הייתה נחלאית, ניגשתי אליה ואמרתי לה שאני צריך לעזוב את ההדרכה, כי אני לא משמש דוגמה אישית יותר לחניכים, כי אני לא במשחק, בהכרה הפנימית שלי. והיא לא ידעה אפילו, לדעתי היא הייתה צעירה מדי בשביל להתמודד עם זה, היום אני אומר את זה, אבל היא הייתה מאוד נחמדה ושחררה אותי. אני זוכר את עצמי, יורד במדרגות, הייתי חופש גדול, הייתי עם שיער, אז היה לי שיער, ואני יושב, כאילו יורד במדרגות, ועובר מולי רב, לא משנה כרגע שמו של הרב הזה, שהוא היה מסתובב, רב לבוש שחורים, לבוש חסידי כזה, אבל הוא היה מסתובב בבני עקיבא הרבה, כאילו, לא יודע. והנה מישהו כותב לי פה שהוא היה חניך שלי מאותה תקופה. בקיצור, הרב הזה שאל אותי, מה קרה, הוא ידע שאני מדריך, וזה מה קרה, אז אמרתי לו, עזבתי את ההדרכה. למה עזבת את ההדרכה? אמרתי לו, כי אני כבר לא משמש דוגמה אישית. אפשר לשוחח איתך קצת, הוא שואל אותי. זה היה 8-9 בערב, ספסל לצד הסניף, אנחנו יושבים, הוא הרב השחור החסידי הזה ואני,
והוא מתחיל לספר לי, אני חושב במשך 4 שעות אולי, פעם ראשונה בחיים שלי, הוא מספר לי על האיש הזה. האיש הזה שאני שם פה בתמונה, זה סבא שלי, הרב משה חיים לאו, שנרצח בטרבלינקה, לא ידעתי עליו שום דבר. כלום. כי אני הייתי ישראלי, כי מה שהיה שם זה לא כאן, ומה שהם זה לא אנחנו. והאיש הזה סיפר לי על סבא, כל מיני, סיפר לי על המנהיגות של סבא, על הפעילות החלוצית שלו, ועל המפעלים שלו, ועל תאונה שהוא עבר שנקטעה לו יד, ואיך הוא שוקם, רק על סבא. אני חושב 4 שעות עד אמצע הלילה, והרגשתי איך שאני פתאום הופך להיות מכאן לשם, ומעכשיו אני עובר איזה תהליך של התחברות עמוקה עמוקה, וזה מבהיל להגיד את זה, אבל הרגע המכונן הזה שפתאום אתה אומר, ומי ימשיך את סבא? מי ימשיך את סבא? זה היה רגע כמו מפה, אתה מתאר את המפץ של האלקטרודות האלה, אלה היו האלקטרודות שלי, עם מעיל שחור וכובע שחור של יהודי חסידי, שדפק לי את המוח עם אלקטרודות, והעביר אותי במפץ מכאן לשם. זה החוויה של הקשר שלי עם סבא שמלווה אותי, האמת, די הרבה שנים, למעלה הרבה יותר מ-40 שנה. אבל עכשיו אנחנו חוזרים. זה מאוד מעניין שיש איזושהי נקודה, שהדבר הזה, הנושא הזה, ועומקו, פתאום מקבלים תפנית. זה יכול להיות על רקע האישי במקרה שלך, במקרה שלי זה היה יותר על רקע לאומי, כי לא היה שום מגע אישי ישיר. ואני חושב שזה משהו שאנחנו, נגיד זה ככה, אפרופו אותו מפגש שדיברתי עליו, ומה שהוא עורר בי, אז הייתה לי קבוצת ביקורת גם, באותו מסע, למה אני מתכוון. בערב יצאנו כל השישייה, יצאנו אחרי הבדיקות, וכוננו להיום למחרת, כי זה היה היום הקשה, יצאנו לאיזושהי מסעדה או פאב, אני אפילו לא זוכר. וזה 6 חבר'ה, טייסים כולם, היה מילואים ניק אחד, והצעיר היה סגן משנה מקיבוץ עין גדי, וכל מי שבאמצע. והייתה שתיקה רועמת, בדרך כלל, די, כן, מה זה, יוצאים, אנחנו בחול, ונחמד, והטייסת מבלים וכו'. שתו. אז הייתי מפקד, אז אמרתי, זה קשור לבדיקות היום. הסתבר שזה השפיע על כולם בצורה מאוד מאוד דומה. ואז אמרתי לעצמי, תשמע, תראה, יש פה משרת די גדולה של אנשים. החקלאי, שנלחם במלחמת יום כיפור, גדול ממני, גדול ממני בכמה שנים טובות, והקיבוצניק מפה, והעירוני מפה. זה, אנחנו נולדים עם זה, זה ב-DNA שלנו. רק, יש פה איזה משהו שפשוט הוציא את זה לאור. אנחנו נולדים עם זה. ודיברתם על זה באותו פאב מסעדה, היה דיבור על מה זה עושה לנו, הישראלים החדשים? דיברנו על מה זה עורר בנו, לא נכנסנו למשמעויות העמוקות של זה, אבל אני חושב שחלקנו את החוויה האישית של כל אחד במפגש הזה. במפגש הזה. חלקנו את החוויה האישית הזאת, רק הוסיף עוד אנקדוטה שהיא ככה, היינו צריכים לגמור את הערב הזה עם איזה חיוך, כן? אז אחרי שנבדקנו ובתדריך לקראת האימון של המחורת, אז דיבר איתנו הרופא של המתקן הזה, אותו אח גרמני, הוא רק בדק, והוא דיבר, לא אמרתי את זה, הוא דיבר אך ורק גרמנית. בסוף אותו יום, לקראת האימון למחרת, ולפני שיצאנו לפאב הזה, אז דיבר איתנו הרופא הגרמני. והוא דיבר באנגלית, הוא אמר, כן, סיימנו את הבדיקות, וכו' וכו' וכו', ואז הוא אמר, the execution will be tomorrow. טוב, מה אתה עוד צריך? איזה עוד רמז? רק שיגידו לכם שנל, זה הכל. שנל. באקזקיושן. זה קרה ליד מינכן, בין מינכן לדכאו, המקום הזה, עד של
להבין את הרגע. אז אולי, אולי אמיר, אתה יודע, אני מחזיק ביד עכשיו, כל פעם יש לי מוצגים פה, אז אני מחזיק ביד את הספר שאבא כתב, שמן הסתם אתה מכיר, עם כלבי. אני אגיד אנקדוטה קטנה על הספר הזה. לספר הזה יש שני חלקים מאוד, מאוד מובהקים. ה-200 עמודים הראשונים זה החוויות שלו מהילדות ועד, ועד השחרור מבוכנוולד. זה פחות או יותר 200 עמודים פלוס ראשונים. ואז יש עוד 400 עמודים מהשחרור ועד שנות העשייה הגדולות שלו בארץ, שנים מדהימות של מערכת הביטחון ומשרד החוץ וארצות הברית ויחסי דיפלומטיה מאוד מאוד מאוד, נקרא לזה מאוד ישראלי, מאוד תקומה. היו כמה מנהיגים חסידיים חרדים, שכשהספר יצא לאור, הם התחננו לאבא שיוציא את החלק הראשון בלי החלק השני. כי הסיפור של, של החיים שלו במלחמה ובשואה, הוא סיפור עוצמתי כל כך, הם רצו להנחיל אותו הלאה, ואבא בשום אופן אמר, זה סיפור אחד, זה לא שני סיפורים. אז אחד הפרקים בספר, דווקא בחלק השני ובסוף, לקראת הסוף של הספר, זה פרק שנקרא קדיש בברגן בלזן. והוא מתאר פה נחיתה עם משה דיין, אבא היה צמוד כעשור, ממש כל שנות ה-70, הוא היה צמוד למשה דיין ברמה שהיא כמעט פסיכית, כאילו אי אפשר לדמיין את משה דיין בלי אבא, לא הייתה חיה כזאת ב-10 שנים האלה, שזה כולל הרבה אירועים גדולים וקשים במדינת ישראל. אז יש פה, בתוך התיאור, הוא מתאר את המפגש הדיפלומטי והרשמי והשיחות, ואז מגיע הלילה. כמו שאתה מתאר את הנסיעה אל הפאב הזה, או אל המסעדה, בוא נפרגן לך, אז הם מתארים שעה מאוחרת בלילה, משה עם רעייתו, עם רחל, פרשו לחדר, ואני לחדרי. אי שקט השתלט עליי, כותב אבא. אי שקט, תחשוב, בגרמניה הם נמצאים, ואז הוא לא מצליח להירדם, התהפכתי במיטתי, ופתאום ראיתי את הדלת נפתחת, במלון, הדלת נפתחת, צדודית ראשו של דיין הופיע על רקע האור הבוקע בסדק. נפתלי, אינך ישן? פנה אליי, ומבלי להמתין לתשובה התיישב על קצה המיטה. מחשבותיי שוטטו, כשמשה שאל, איך יצאת משם? לא ידעתי מה להשיב. אחרי דקה או שתיים הוא המשיך לדבר ולשאול. נראה לי שיותר מי שביקש לשמוע רצה להשמיע. ואז אומר משה דיין לאבא, איך לא ידענו דבר על כל מה שקרה כאן? שאל משה. שעה ארוכה ישב על מיטתי, דיבר, שאל, השיב בעצמו לשאלות שאני לא יכולתי להשיב. כאילו בפעם הראשונה התגלתה לו התמונה במלוא עוצמתה. אבא ממשיך לתאר עליה את התגובה של שנים, שנים אחרי הישראליות, נכון? משה דיין היה ההתגלמות של הישראליות, ופתאום, תחשוב, אנחנו מדברים פה על סוף שנות ה-70, פתאום הישראלי של כאן פוגש את השם והכל מתהפך בפרצוף. טוב, תשמע, אנחנו חייבים להתקדם, אנחנו כאילו, אני עובר איתך. את מתאר פה תהליך התבגרות שלנו כעם וכאינדיבידואלים, בהקשר הזה של השואה. נכון, וככל נכון. וככל שצברנו יותר ביטחון, למרות כל החרף, כל האתגרים שהיו לנו, אתה מתחיל לחפור בעצמך, ואמרתי שזה DNA, ולכן אני הרגשתי שזה חלק מההתבגרות שלי, רק היא קרתה ביחס לשנות ה-60, 20 שנה אחרי זה. אז עכשיו, אז בוא תמשיך את הפעימה הבאה שאחרי 87, תוביל אותנו כבר אל האירוע שהוא אירוע מכונן בתולדות ישראל בכלל, אבל גם אני חושב בביוגרפיה שלך בפרט, אירוע מכונן שכך קראנו גם למפגש, נכון, מבט מעל שמי אושוויץ. איך הכל, במבט הפרטי שלך, איך אתה נכנס לתמונה הזאת? אני רוצה לשים את הדברים בפרופורציות, כי באמת הסיפור זה לא עליי. זה נכון שהרעיון הזה נולד אצלי,
ועשיתי כל מה שאני יכול כדי לממש אותו, אבל הסיפור הזה הוא לא עליי, וזה לא אני עצמי ואנוכי, רחוק מזה, זה סיפור שלנו. ואיך נדבר גם, אני מניח שנדבר גם על המטרות של כל הסיפור הזה. אבל בגדול, 16 שנים אחרי אותו אירוע שדיברנו עליו, ועם הבדיקה עם האח הגרמני הזה, לפעמים הכוכבים מסתדרים, כמו ששקדים במרק, וזה קרה בין רגע, בלי הכנה, שום דבר. פולנים הזמינו אותנו לפולין, התחיל להעביר עם מטוסים, לתערוכה, וזה מדהים, זה פשוט אותו עניין שהחל ב-1987 כרעיון שבו הייתי רוצה לטוס מעל מחנות ההשמדה, זה יצא לאור בשנייה אחת, עם הבנה שפה יש הזדמנות, והמטס הוא אמצעי, הוא לא מטרה. בשפה צבאית יש משימה, צריך לעשות, עושים מטס. אז זה מאוד טכני ומאוד מקצועי ומאוד מאתגר והכל. אבל מהרגע הראשון, היה לי ברור, מה זה המטס הזה? המטס הזה הוא אמצעי, זה משהו אחר, הרבה יותר גדול. גדול ממני, גדול מכולנו. וזה קרה ב-2003, ומשהו, עשר גודל של, כן, 2003, תחילת השנה, חצי שנה אחרי זה טסנו מעל אושוויץ. תן לנו, תשחרר את הסיפור שמאחורי. טוב, אז גם כאן, נשים את זה בפרופורציות, כי לי היה יעד אחד בגיחה הזאת, זה להביא את התמונה. נדבר אחרי זה למה התמונה, אבל להביא את התמונה הזאת של המטוסים מעל השאר. זה היה היעד, לזה התכוננו, התאמנו וכו' וכו' וכו'. כמו תמיד, זה לא דברים מורכבים, לא פשוטים. תראו, טסנו מעל האושוויץ, מעולם לא הייתי שם לא על הקרקע ולא באוויר, בוודאי לא עם מטוס. על כל מה שזה אומר, זה צריך לטוס שעות מפה, להגיע לנקודה מאוד מאוד מסוימת, בדיוק של מטרים, בפלוס מינוס כמה שניות, לשדר את מה ששידרנו במכשירי הקשר. האנשים שהיו למטה, אבל מעבר לזה כמובן לכולנו, לעבור, לצלם ולחזור. והמטרה הייתה להביא את התמונה. הפולנים לא אהבו את העניין הזה בכלל, והם לא רצו את זה. הם לא רצו את זה, ואם היינו צריכים שמאז יעברו 15 שנים, זה כבר 17, אבל 15 שנים בשביל להבין שביניהם לנכס את אושוויץ לעם היהודי, זה בחזקת פשע. אז כבר אז אפשר היה להבין, הם לא רצו, פשוט לא רצו. הפעלנו את כל מי שאנחנו יכולים, את שבח וייס שהיה שגריר, ואת שמעון פרס שהיה פה בארץ וכו', והצליחו לשכנע את הפולנים לאשר את המטס הזה, שזה היה חשוב. אבל הם אישרו אותו, המסמך הזה נמצא עד היום, הם אישרו אותו עם מגבלות של מה אסור לעשות, שאם אתה סוכם את כל המגבלות האלה, או אפילו כל אחת בנפרד, אתה מבין שאומרים לך, לא, אל תעשה. ומה שעוד הצטרף לכל המגבלות שלהם, הם רצו לשלוח לנו גם מובן בייביסיטרים, שזה טייסים פולנים במטוסי קרב פולנים, שישגיחו עלינו. והיה מזג אוויר קשה מאוד באותו יום, ברמות... כלום, זה אחרי 100 מטר מהמראה בגובה, נכנסנו לתוך עננים, לא ראינו כלום. זאת אומרת, לכאורה כל הכוכבים, והייתה לנו הזדמנות אחת בלבד, כל הכוכבים הסתדרו שזה לא יקרה. בסוף, נגיד את זה פשוט, מבחינת מזג אוויר, כנראה שהיה שם מישהו למעלה, שסידר את תנאי המזג אוויר האלה, שהגענו כמעט לגובה הנמוך ביותר שאני הגדרתי, שאם לא רואים את הקרקע, אנחנו מפסיקים. לא, זה מסוכן מדי. אז ראינו את הקרקע. ולשאר הדברים,
בדרך ישראלית אופיינית, מול המגבלות שהפולנים הטילו, אני אגיד את זה בשפה דינה, עשינו את זה בבטחה והתעלמנו. בכל זאת, למרות שהפכת להיות שם, אתה נשארת כאן. כלומר, הישראליות לא עזבה. אנחנו היינו שם, אבל מה זה כאן? היינו שם עם כל מי שנמצא כאן וכל מי שלא זכה להגיע לכאן. ולכן עשינו את מה שצריך כדי להביא את התמונה, ואמרתי לעצמי 800 שנה, ועוד פעם, זה לא עניין כוחני, את התמונה רצינו להביא. הם אסור עלינו לצלם. עוד מעט נדבר על התמונה אחר כך, אבל קודם כל את החוויה עצמה. אז החוויה עצמה, אמרתי, אנחנו בעננים, שתי דקות למעבר, זה הכל מתוזמן. בגובה מסוים, זה ממש היה לסף של להגיד, די, לא עושים. רואים את הקרקע וממשיכים. ממשיכים ועושים את המעבר הזה. אני מקריא את מה שכתבנו, ואני רק אחזור על זה, זה אנו, טייסי חיל האוויר הישראלי, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מאפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצדיעים לגבורתם, ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. רגע, בוא, רגע, רגע, בוא נראה את זה. חיים מהצוות של 929 נמצא פה בשביל לעזור לנו, ובוא רגע, אני אחזיר אותך לשם, עם הרגע הזה שאתה עכשיו, אני מקווה, אני שומע עליך, קצת אנחנו מכירים שאתה עדיין נחנק. זה הגיע בזמן? זה מעניין. אנו, טייסי חיל האוויר הישראלי, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מעפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצדיעים לגבורתם, ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. שתי הפניות האלה, אני חשתי, בתנועה של המטוסים היה משהו שלי, בתנועה של מישהו, חותם איזושהי חתימת הבטחה. למה יודע שזה לעולם לא עוד? אני חשתי שכאילו אתה מותח לאיזה חום, מותח לאיזה קיר לא נראה, ונכנס לאיזה מין מערבולת שאתה מנסה להבין מה שאתה רואה. הוא עשה דבר, דבר סמלי. מאוד נעלה. איזה הרגשה הזאת? איזה הרגשה שחיל אוויר ישראל יטס עליו? אי אפשר לתאר את זה. I remember the picture. I remember plotting. Even though I was alone in the room. אני מסתכל על הבן זוג שלי שיושב עליי, רואים את זה כאן. אתה מסתכל ואתה רואה את המגן דוד הכחול הגדול הזה. במקומות האלה סובבים טלי צהוב, לא עם מגיני דוד כאלה. תחושות העמוקות האלה, הן מצטברות לקטע שאתה... אני אמרתי לנווט שלי, אמרתי, בוא נלך מפה. זו הייתה תחושה של, בוא נטוס מפה. לנו הייתה את הזכות, את היכולת לבחור. בוא נלך מפה. אני לא חשבתי על זה. אני אראה אותו, ראיתי אותו רק על העיתון. ולא נעים לי להגיד את זה, אבל המשקתי אותו יום ולילה באותו יום שהם טסו. מה היה כל הסיפור? הוצרנו אנשים ללא הגנה, הוציאו אותנו מהחוק. הוציאו אותנו. היה אפשרות לכל מי שרק רצה לעשות איתנו מה שהוא רצה. אז רצו, אז עשו אותנו בתוך הרכבת, החוצה, בתוך הגז. עשן למעלה, וזהו. אז עכשיו אי אפשר יותר.
כי הבחור הזה, הוא הראה לנו שאי אפשר יותר דבר כזה. נגמר, סיפור נגמר. ועכשיו אתה תשמע, אני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך עוד משהו, כן. כן, נכון, שאמרו לי שמותר לי לתת לך נשיקה. לא רק לעיתון, כי בעיתון, את העיתון נשקתי הרבה. אבל אותך, רק נשיקה קטנה, אם אתה. בוא נחזור אליה. אחרי שננגב טיפה דמעות, קודם כל היית צעיר ויפה. כן, זה שייך לעבר. אמיר, זה מטלטל נורא. גם אני הייתי כבר המון פעמים, ואני רואה שיש פה אנשים שצופים בנו שגם היו שם על הקרקע, באירוע הזה. אז גם אני שאני ראיתי את הסרט הזה, את הקטעים האלה, ומה שלא תגיד. הרבה מאוד פעמים, אני עם צמרמורות, זה לא עובר, זה לא יעבור. ועוד פעם, זה לא עליי, זה לא אני. זה אנחנו. אנחנו, ואנחנו, אמרתי, המטס הזה נועד לשרת משהו לאנחנו הזה. זה בטח תקשיב משהו. אמיר, אני, קודם כל זה, אני צריך לנשום טיפה בשבילי, זה, ראיתי את זה, לא יודע, כמה עשרות פעמים, ואני, הלב שלי באמת, אני אומר, זה מפמפם נורא חזק, אני אגיד עוד פעם על אבא שלי, לא היה קורס שסיימנו, לא משנה קורס מקים, הוא קורס קצינים, של הילדים, של הנכדים, אתה רואה את אבא יושב על הטריבונות של בה"ד 1, אין, האיש, אבא היה סוג של ברזל. כאילו, לא היית מוציא ממנו רגשות, הוא היה אדם מאוד מאופק, מאוד, אבל על הטריבונות של בה"ד 1, הוא לא היה מחזיק בעצמו. לראות את הדבר הזה של נכדים עומדים על המסדר, אני זוכר את הפעם האחת שנכד שנושא את השם של אבא שלו, משה חיים, אתה שומע, הוא היה מצטיין של אחד הקורסים, ואומרים, מצטיין, זה משה חיים לאו. ואבא שלי פשוט ככה קורס לתוך הדמעות של עצמו. אני אומר, התמונה הזאת היא נורא נורא, היא באמת, היא הסיפור הכי הכי מטלטל במובן הזה של, הנה המחויבות, הנה המחויבות, אבל אני רוצה דווקא לטלטל אותנו, אותך ואותי, אני משתף עכשיו את הצופים שלנו, הפעם הראשונה שנפגשנו פיזית כשני אנשים, אני הוזמנתי על ידי פורום התקל לאיזשהו, אני לא זוכר אפילו מה זה היה, יום עיון של פורום התקל ביד ושם. ואני הכרתי אותך ואתה לא הכרת אותי, ונכנסתי לחדר. בסדר. מהספרים. אז נכנסתי לחדר, ואני מתיישב, ואני מתיישב הרמטכ"ל בצד אחד, אני אצא, ואתה ב-90 מעלות לצידי. ואני מתחיל את הפגישה, ואני מסתכל עליך, ואני אומר, איתך יש לי חשבון. אתה פותח על האיזוג עיניים, זה היה לפני עשור בערך, אתה פותח על האיזוג עיניים, אתה אומר, אנחנו מכירים איפשהו? כאילו, אתה... זה היה ממש דיסטנס כזה, אנחנו מכירים איפשהו, וסליחה אבל שאני מתרגש את הרגע, שולחים לך חיבוק חזק פה עכשיו, משפחת איתקיס, אריאלה וחי. ראיתי, גם ראיתי. אז חיבוק חזק שלנו. אז אני אומר לפורום, התמונה שאמיר הנציח לתולדות עם ישראל, התמונה של ה-F-15 הזאת, היא המחויבות הכי גדולה שיכולנו לעשות לתולדות העם היהודי. זה באמת הרגע שבו אנחנו מבינים מה זה הגורל, מה זה להיות עם שלא מוכן להיות מטולטל על הימורים של תלות באיזשהו עם כזה או אחר. אנחנו נושאים את האחריות לגורל שלנו. אבל אז שאלתי אותך בפורום, שאלתי אותך, ומה יהיה ביום שאחרי, מה יהיה עם הדור שיהיה לו את התחושת ביטחון הזאת, שאנחנו עם שיושב חזק על אדמתו, שיש לו ביטחון כלכלי, תעסוקתי, לא הכרתי את הקורונה עוד, את הביטחון הכלכלי והתעסוקתי, וגם הביטחוני,
יש איזו תחושת קיימות של עם. אנחנו נמשיך לגדל אותו על עומדים עלינו לחלותנו. האם התמונה הזאת של הגורל של העם הזה היא זאת שתנצור את הזיכרון של המחויבות שלנו לעם היהודי? ואז אתה, אני אומר את זה בהתרגשות, אבל אתה הרמת ממש, כאילו אספת את הכדור הזה שזרקתי לך, ודיברת בפורום על הייעוד. איך אנחנו לוקחים את ה... אתה דיברת על מטוס שיש לו שתי כנפיים. כנף אחת זה הגורל, אבל הכנף השנייה זה הייעוד. ואנחנו צריכים לייצר את התנועה של מי אנחנו במובן האורגינלי. לא מה עשו לנו, אלא מה אנחנו יכולים לעשות לעולם בצורה הפוזיטיבית. אני רוצה לגלגל אותך חזרה אל הנקודה הזאת, מהתמונה והלאה. אפשר להסתכל על התמונה הזאת כסוג של צ'ק, וזה נכון, איזשהו צ'ק שמחובתם של מגני הארץ וכולנו לפרוע. אז זה דרך הסתכלות אחת. אבל אני, ככל שהתקדמנו עם ההכנות למטס הזה, וכמובן אחריו, כשכבר יצא לאור התמונה, אמרתי, יש פה משהו הרבה יותר עמוק מהצ'ק והמחויבות. התמונה הזאת היא סוג של מראה שתפקידה להציב דרך החוויה הזאת שמסתכלים על התמונה הזאת, להציב בדיוק את השאלה שאתה דיברת עליה. אם מי שמסתכל על החלק התחתון של התמונה, זה הפסי רכבת והשאר, וברור שמשם אנחנו, עם ישראל התחיל הרבה, רגע, אלפי שנים לפני השואה, היא לא המגדיר היחיד שלו, אבל אנחנו, השתמשתי בזה, אפשר להסתכל על החלק התחתון של התמונה, על המסילה ועל השאר, ואז הדיון עובר לנגזר עלינו. נגזר עלינו ונגזר עלינו, ועומדים לחלותנו ונגזר ובכל דבר דקות, ואני לא מתכחש להיסטוריה שלנו, ממש לא מתכחש. אבל מי שמביט למעלה על החלק העליון של התמונה ואומר, רגע, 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 תראו לי דוגמה היסטורית אחת בעולם, ש-60 שנה אחרי, שזה 60 שנה בהיסטוריה העולמית, זה אפילו לא נקודה קטנטונת, אולי בשפה של שמעון פרס זה ננו-ננו נקודה, ב-60 שנה אפשר לקום מאפר, הסימבוליקה של המטוסים היא רק, רק אולי גוון אחד ופן אחד, לאן שהמדינה והעם הזה הגיעו, וחזות הכל היא לא ביטחונית. אז אם מסתכלים על, על, על הכותביות המאוד מאוד בוטה הזאת, אז רגע. אני קיוויתי, ואני חושב שזה השיג את מטרתו במידה מסוימת, זה שאנשים ישאלו את עצמם לגבי ייעוד. אז אוקיי, לשם מה? אנחנו כאנשים ערבים, מערבים, אז יש לנו, מסתכלים על העתיד, אז אנחנו שואלים, מה אנחנו נעשה? אבל השאלה האמיתית שצריך לשאול את עצמנו, זה מה אנחנו נהיה, מה אנחנו רוצים להיות. אז אם השיח הישראלי ימשיך להתמקד בנגזר עלינו, וימנה או יעצר במניין העוולות שעברנו, ויכולנו להם וכו' וכו', ואני לא, עוד פעם, מי שחפץ חיים כדאי שינטו עמוק בעברו. אבל אם הדיון נעצר שם, אם הדיון נעצר שם, אז זאת החמצה ענקית. כי התמונה הזאת מעידה שיש בנו כוחות שהם בלתי רגילים. ויש בנו עומק, ויש בנו יכולת, ויש בנו... מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? מה אנחנו רוצים להיות? בשאלה הזאת אנחנו עוסקים פחות, לצערי הרב. אנחנו עוסקים פחות בצורה בולטת מהמון סיבות, כי החיים פה הם על סטרואידים והכל, ולפני הקורונה, הסטרואידים והכל מטלטל אותנו וכו' וכו' וכו'. אבל אני חושב שיש פה גורמים, ואני לא נכנס לפוליטיקה, שזה גם נוח להם לדבר על נגזר עלינו ולהישאר שם. מי שחזק, ואנחנו חזקים מאוד, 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 אנחנו חזקים רוחנית, אנחנו חזקים צבאית, אנחנו חזקים מוסרית, אנחנו חזקים תרבותית, כלכלית, מה שאתם רק רוצים. יכול וצריך להרשות לעצמו, גם שלא כולם פה בסביבה חובבי ציון ויש להם כוונות טובות, חייב לשאול את עצמו, כן, לנוכח האתגרים שאנחנו
עמדנו בהם ועומדים בהם ונעמוד בהם. אבל עם כל העוצמה שאגורה בנו ועצורה בנו, יש לנו יכולת משמעותית להשפיע על מה, על מה ומי נהיה. אז פה אני חייתי את התשובות שלי לעצמי, אבל אני חושב שכל אחד מאיתנו חייב לשאול את השאלה הזאת ולשאול, כן, מה הוא רוצה להיות, מה הוא רוצה שאנחנו כקולקטיב נהיה. בן גוריון אמר את זה נורא יפה, וזה מופיע בסרט הזה באפילוג. הוא אמר, אור לגויים, אבל עוד לא הגענו לזה. זו תשובה אחת, היא לא, לא תשובה יחידה ואין בלתה. אבל אם יש משהו, התמונה הזאת היא צריכה לעורר בעיניי, זו שאלה הזאת. אז אני רוצה להוביל אותנו ככה ממש לסגירה של השעה, שהיא נורא מרגשת אותי. אנחנו התחלנו ככה מילדות של רמת גן בשנות ה-60, ואנחנו כבר שנת 2020. לא להגיד שאנחנו כבר בסביבת הסיכון של הקורונה, אבל אנחנו מתקרבים לשם. אז אני רוצה לנסות לומר משהו במחשבות האלה שאתה התחלת עכשיו, התחלת, פתחת פתח, ואני רוצה להחזיר אותך לעוד תמונה שהיא קשורה גם לדבר שהיית מאוד מעורב בו, הנושא של עדים במדים, הנושא של צה"ל צועד על אדמת פולין. אני אפילו לא אומר צה"ל עושה מסע של פולין, כי המסע הוא נורא אינטנסיבי, הוא מסע של מצעד, ככה אני חוויתי את זה כשהייתי שם, יחד עם הצבא, זה מפעל מדהים, זה מפעל מדהים, הוא מרגש ברמות מטורפות, אבל אחד הרגעים שביקשו ממני להשתתף בחוויה הזאת של עדים במדים, להיות עמית באחת המשלחות, אז אני אמרתי שאני מוכן, הייתה לי התנאיה אחת, אני רוצה שתהיה תחנה, למרות שלוח הזמנים היה מטורף של להספיק לעמוד בכל המטלות שרצו, אני רציתי מטלה אחת להוסיף, תחנה באזור מזרח פולין, שנקראת עיירה או כפר בשם יוספוף, ששם גדוד של מילואימניקים, מילואימניקים ממש אנשים, מעמד ביניים של פועלים, מצאו את עצמם למכונת רצח, והמגד של הגדוד, שבאופן כל כך אירוני נקרא גדוד 101, הוא מתאר את החוויה הזאת של הצייטנות, של היעדר הסרבנות, איך מילואימניקים בני משפחה הופכים להיות חלק ממכונת הרצח הגדול הזה, ולספר קוראים אנשים רגילים, כתב אותו בראונינג. ואני אמרתי, זה, בעיניי זו תחנת חובה, הייתי אז, ליוויתי קורס מלטק של חבר'ה צעירים לפני תפקידי מ"פ, ועשינו את זה. ואז התחיל שיח ציבורי מאוד מאוד ערני עם ביקורת על הדבר הזה. אני רוצה ממש את הפעימה האחרונה של המפגש שלנו, לדבר על האור לגויים, לדבר על האור לגויים. לדבר על הדבר הזה שאנחנו, נכון, יבוא מי שיגיד בזכות הנורמליות, ואני הייתי אומר על רקע הספר אנשים רגילים, בזכות הלא נורמליות. להיות עם ריבון עם F-15 ודומיו, וצבא עוצמתי, וכלכלה חזקה, והתמודדות מעוררת השראה, אני צריך להגיד, בהמון המון תחומים, ומדינה ראויה. אני רוצה לדבר על המילה להיות ראויים. אני רוצה לתרגם את הביטוי עם סגולה להיות עם ראוי. עם ראוי להיות מופת. כמו שבצבא לוקחים חייל מתוך השורה ואומרים, אתה לא המצטיין, אבל אתה מופת. אתה מופת במובן שאתה הגעת למיצוי היכולות שלך. זה נקרא מופת. ואני חושב שכשאנחנו מדברים על להיות עם ריבון, עם סגולה, עם שמנסה להחיות את עצמו כעם שכמעט היה בהכחדה, להיות ראויים, לא להיות רגילים. אז אני רוצה באמת את משפט הפרידה מהשעה הזאת איתך, אמיר, שתגיד משהו על החוויה הזאת של גם העדים במדים,
גם התהליך הזה של חינוך בתוך הצבא, אבל גם של כלל האזרחים עם העם סגולה שלנו. אני אגלה סוד. אני אחרי המטס הזה, ניתנו ממני הרבה מאוד פעמים להיות מפקד משלחת שלדים במדים, ואני סירבתי עד סוף שירותי. כי אמרתי שאני לא רוצה לעבור את ההתנסות הזאת. הייתי בפולין עוד פעם אחת במסגרת השירות, בביקור רשמי. שם כמובן הגענו גם לאושוויץ. והייתה לנו שם חוויה מאוד מיוחדת, מפני שהיינו לבד, פחות או יותר שחתם נסגר, והלילה ירד. והיה ממש חשוב שהגענו לקרמטוריום 2, להריסות. היינו קבוצה של מפקד חיל האוויר הפולני, ועוד 13 ילדים כולל אותי, והמדריך שלנו. ואז הוא שאל אותנו שם, אחרי שהוא הסביר כמה, אם יש לנו שאלות. אז אמרתם לו, זה היה ממש חשוך ומעיק, זה כמו עץ על מוות. אמרנו שיש לנו המון שאלות, אבל לא יהיו לו תשובות. והמפגש הזה שבין ייעוד לחיים היומיומיים שלנו, אני יכול לתת פן אחד נורא משמעותי שהוא נחשף במלוא עוצמתו. כמובן לא יכול להעיד על כלל הספקטרום שאנחנו חיים בו. אבל בצבא אנחנו לא רק מפקדים, אנחנו גם מחנכים. ויש לנו באמת זכות אדירה גם לחנך. זה לא פקודות עבור ומשימות, אלא גם לחנך. ואני אתן פה את הקונטרסט. וזה לא קשור רק לחיל האוויר, זה קשור לצהל בכלל, וזה חוזר חזרה לאור לגויים. מדינת ישראל ניצבת לפני אתגרים, ומלחמות היו, ולצערי הרב, אני מקווה שלא היו, אבל לצערי הרב, אני מניח, שאני מתחיל באתגרים כאלה ואחרים, וכו' וכו' וכו'. העוצמה של מדינת ישראל, שהיא בלתי רגילה, היא נבחנת חדשות לבקרים אל מול מי שמאתגר אותה. והמתח שבין מה שעברנו כעם, והאין סוף אסונות ועל סף הכחדות, וחלקם ממש הכחדה, אל מול מציאות שמאתגרים אותך, ויש לך המון כוח ביד. ואתה נדרש להפעלה מושכלת של הכוח הזה. מה זה הפעלה מושכלת? זה לא רק עניין מקצועי. זה עניין מוסרי ממדרגה עליונה. מצד אחד, אולי הרצון, לא הרצון, התחושה הזאת של אחרי מה שעברנו, אז יש לנו צידוק ומגיע לנו. ומצד שני, רגע, אנחנו אחרים. אנחנו, הכללים שאנחנו פועלים לאורם הם אחרים. הם על בסיס המוסר היהודי והמורשת שלנו. וזה שעשו לנו, או אולי נסו לעשות לנו, מציב פה מתח מהפעלה לא מרוסנת, אכזרית, שיש כאלה שנותנים לצידוק. עכשיו, זה עניין אמיתי, לא תיאורטי. לגמרי. לא אכנס עכשיו לפרשת אלאור עזריה, אבל שם זה נחשף, אבל זה החיים הזה יומיום. אני כמפקד חיל האוויר, זה שיא העוצמה של מדינת ישראל, שאתה פוקד על כושר הרס או יכולת הרס שהיא לא נתפסת ברמה העולמית. אתה, יש לך מצפן, יש לך מגדלור שאתה הולך לאורו. כן, התפקיד זה להגן על החיים, התפקיד זה לשמור על העם ולהבטיח את העתיד שלו. אבל השאלה הגדולה זה האיך. והאיך הזה, של מי אתה רוצה להיות, מה מנחה אותך, מה מדריך אותך, הוא מאוד משמעותי, מאוד משמעותי, הוא מעולם לא הגביל את צהל לנצח, זה אני רוצה להפריך את
הגדה הדמגוגית הזאת. בהפך, בעיניי. הוא שמר עלינו כעם הרבה יותר מאשר הפוך. ונגד על זה עוד משהו, זה אור לגויים קטן. אחרי צוק איתן, התייצבו פה, התייצב פה טור ארוך של חילות אוויר מערביים בעולם. אמריקאים ובריטים וצרפתים ועוד כהנה וכהנה. ללמוד איך עשינו את מה שעשינו. ושהצגנו להם, על פי אלו כללים, כללי הלחימה שלנו, הוראות הפתיחה באש שלנו, ואלו צעדים עשינו בשביל להגן על חפים מפשע, אנחנו נדע בתימהון ואמרו לנו שאנחנו מציבים סטנדרט שהם לא יכולים לעמוד בו. אמרנו, אתם תעמדו במה שתעמדו, ואנחנו, זה לא רק לביצוע משימה. יש בזה משהו מאוד עמוק, שזה ללכת בתלם, שחרשה שרשרת הדורות לפנינו, והתלם הזה יש בו המון הערה באלף, והתלם הזה הוא ששמר עלינו, ואם נמשיך לאורו, אז זה לא רק ישמור עלינו, יבטיח את חיינו, עתידנו, בתחום הקטן הזה, בתוך סיפור מאוד גדול של אור לגויים, אז כן, אור לגויים, ואמרתי להם, אני גאה במה שעשינו, זה לא אומר שלא טעינו. ואם טעינו, אז למדנו, תחקרנו ותיקנו. אבל אני גאה במה שעשינו ואיך שעשינו. וזה מה שישמור, זה מה שיביא את הניצחונות הבאים שלנו, אם נידרש להם. עכשיו, מה שאמרתי עכשיו, נכון בעיניי לכל תחומי החיים. רק נדע להסתכל על זה דרך המשקפת הזאת, דרך ההדשה הזאת, של מי אנחנו, מה הייחוד שלנו, ומה אנחנו רוצים להיות. אנחנו רוצים להיות טובים. אנשים טובים, כעם טוב, שהוא לא רק עוסק בעצמו, אלא תורם לאיזה טוב עולמי. אז אם עוררנו את המחשבה הזאת, אז ברוח פסח נגיד דיינו. וואו, קודם כל דיינו, ממש דיינו, ואני רוצה להגיד לך, אמיר, אנחנו בעצם פתחנו בהרבה בתים, את הימים האלה, את הימים שיהיו מחר ויהיו מוכרותיים, ימים של המון מחשבה, המון מחשבה, זה לא, כמו שאתה אמרת, זה לא רק הצרט של מה עשו לנו, זה לא רק התכנסות של ילדי הקפות של העולם, זה עם שיושב עם המון חוסן פנימי, ושואל את עצמו איך אני עכשיו מהזיכרון הזה מייצר את העוצמה הרוחנית הבאה שלי, וזה הייעוד הגדול, ואני מאוד, אני קודם כל רוצה להגיד, אני גאה להיות אזרח מדינת ישראל מאוד. אני גאה מאוד להיות הבן של ההורים שלי, של אבא שלי, זיכרונו לברכה, ושל אמא שלי שתיבדל לחיים ארוכים. אני גאה שאתה היית מפקד חיל האוויר מאוד מאוד. אני גאה בצבא שלנו, ואני גם לא רוצה להירדם בשמירה. אני מאוד מאוד לא רוצה להירדם בגאווה הזאת. אני מאוד רוצה שהימים האלה, וגם הימים שעוד נכונו לנו, שיהיו ימים של ערנות, ימים שנהיה ראויים למדינה הזאת, נהיה ראויים לדורות שקדמו לנו. אני ממש רוצה להודות לך מכל הלב על השעה המעוררת הזאת, שיהיה לנו שבוע מלא משמעות, הרבה זיכרון והרבה הרבה ייעוד. תודה רבה לך ותודה רבה לכל האנשים הטובים שמסביבנו, שיהיה שבוע מבורך. שלום. תודה רבה.